בורו פארק היא שכונה יהודית אורתודוקסית גדולה בברוקלין שבניו יורק. כ100,000 יהודים מתגוררים בשכונה. זה 10 שנים שמחלוקת פנימית קורעת את בורו פארק. חסידות בובוב, שלא מעט משפחות משויכות אליה, התפצלה לשתי חצרות, דבר שגרם למחלוקת פנימית שקורעת את הקהילה המקומית. חסידות בובוב זה קהילה חסידית שהתפתחה בפולניה, ואחרי המלחמה, אחרי ההרס והחורבן, האדמו"ר רב שלמה עם בנו רב נפתלי עברו לאמריקה והתחילו לפתח את זה בחזרה. ב10 שנים האחרונות, אחרי שרב נפתלי הלך לעולמו, לרב נפתלי לא היה ילדים, היה לו רק 2 בנות והחותנים שלהם לקחו את הירושה, לקחת את הממלכה הלאה, להנהיג אותנו בדרך כמו שהסבא רצה וכמו שהאבא שלהם רצה. והיה הצד השני, האח של רב נפתלי הלך לקחת את הידיים לעצמו. לאחר פטירת רבי נפתלי צבי נחלקה החסידות. חלק מהחסידים פנו לאחיו מאב רבי בן ציון, וחלק אחר פנה לחתנו הצעיר רבי מרדכי אונגר. אז אני חושב שהרבי שלנו, רבי בן ציון, הוא האדמו"ר מבובוב. יש בובוב אחד, הוא ממשיך של המלכות בובוב, וזהו. הסיבה שהוא לא ממשיך בגלל הוא לא בן אחר בן מבובוב, הוא חתן של האדמו"ר הקודם, והוא היה הרב צעיר, ובן ציון, האדמו"ר שלנו היה הרב צעיר, ואחרי זה, אחרי שהאדמו"ר לפני נפטר, הוא נהיה הרבי. אח בא ואמר שהוא יורש, ולפי ההלכה, אומרים שחתנו כבנו, והם צריכים לקחת את הירושה. שני החצרות טענו כי הן הממשיכות של חסידות בובוב, ומתוקף זה כל המוסדות והארגונים של החסידות אמורים לעבור לבעלותם. הנכסים של חסידות בובוב נאמדים בכ$200 מיליון. Rabbi Unger went to the Torah to try to resolve the conflict, not to fight, but to resolve the conflict peacefully, to try to see how the buildings could be split. הם פנו לבוררות, כשבתום תהליך בוררות ארוך הוכרע שהבעלות על השם בובוב, כמו שאר שמות המוסדות הוותיקים של חסידות בובוב, ניתנת לחצר בראשות הרב בן ציון, ומאידך חצר זו תשלם לחצר של הרב אונגר כ$6 מיליון פיצוי. עוד נפסק כי החסידות בראשות הרב אונגר צריכה להוסיף שם לוואי לשמה. חצרו של הרב אונגר החלה לקרוא לעצמה בובוב 45 על שם הרחוב בבורו פארק שבו בית הכנסת המרכזי של החסידות. יש התמרמרות מאוד גדולה בקרב החסידים, נכון? לא בקרב החסידים, התמרמרות גדולה בכל יהדות אמריקה. איך שהרבנים הוציאו כזה פסק הלכה שלא מקובל על אף רב בעולם. ואז כולם מצפים לשמוע שהרבי יצא למלחמה. ואז כולם ציפו לשמוע שהרבי יוצא למלחמה, שלא שומע בעד הפסק הלכה. אז הלך האדמו"ר שלנו, הרב הצדיק, הגאון, מרדכי דוד אונגר, האדמו"ר מבובוב, ואמר לכל העולם, אפילו יש לי היתר ללכת לרחאות, להוציא עיקול על הפסק של הרבנים, אני למען השלום. אני למען השלום מוותר והולך לקיים את הפסק. In dem Schiss, wo es Jiden sind, sich mischazik, bedarka ha-shulem, marbe zu sein, kvot shemayim, in seinem Betiach, das hat bringen bei uns dem ganzen Schulem. הוא היה צריך לחשוב לפני 9 שנים על שלום. זה לא נקרא שלום. שלום זה בובוב אחד, וזהו. אם הוא רוצה, הוא יכול להיות איזה אדמו"ר שהוא רוצה. אצלנו יש בובוב אחד. במשך 10 שנים אנחנו חיכינו לראות מה שיהיה. אנחנו קיווינו להכי טוב שנקבל כספים, שיהיה לנו מוסדות. בינתיים יצא כזה פסק, ואחרי הכל האדמו"ר הצדיק רבי מרדכי דוד אונגר, האדמו"ר מבובוב, אמר לכולם, חבל, העיקר זה לא הכסף, רק השלום. ואנחנו מקווים הוא ביקש מהצד השני שיבואו לקראתנו לקוות שלום. מקווים עכשיו שישמעו בדבריו.